אז מי נמצאים איתנו? נמצאים כאן בחולצות צהובות, המפקדים הנכנסים של משמרות הבטיחות שיקבלו את המשימה היום לקראת השנה הבאה. בחולצות, כן, בהחלט. והמפקדים היוצאים שאנחנו רוצים להוקיר את העבודה שלהם, הייתה לנו שנה מצוינת, אנחנו חותמים אותה, עוד נותר לנו עוד חודש, ואנחנו חותמים אותה ללא נפגעים במה שנמצא היה בתחום האחריות שלכם. ספר דברים פרק ד' נאמר, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מצווה זו מורה לכל אחד מאיתנו לשמור על עצמו מפני פגיעה חמורה. בד בבד מורה התורה לנקוט בפעולות שמטרתם מניעת ההיפגעות. האדם מצווה לא להסתכן לחינם ולצמצם ככל האפשר את הסיכון להיפגעות על ידי התנהגות נכונה. פסוק זה הינו עיקרה של העבודה החינוכית הנעשית בבית הספר, בתחום לימודי האדם מצווה לא... אנו מעוניינים לתת לכם הילדים כלים שיאפשרו לכם לשמור על עצמכם ולהימנע ככל האפשר מסכנות בכביש. בדרך כלל כשעוסקים בבטיחות בדרכים קשה לשייך את הפעילות, את העבודה, את המאמצים, את ההשקעה לתוצאות. אנחנו אף פעם לא יודעים כמה תאונות מנענו, כמה אנשים לא נפגעו בזכות הפעולה שעשינו. במקרה של משמרות הזהב אנחנו כן יודעים. וההוכחה, כאשר פועלות משמרות הזהב בדרך קדם פינת המצוק על ידי בנות של מעלה התורה בנות, אין שם תאונות. ולכן פה במקרה הספציפי הזה אנחנו יודעים שמשמרות הזהב מצילים חיים. אני מאוד שמח ומתרגש לעמוד כאן היום. במה שעשיתם ומה שאתם הולכים לעשות. וכל פעם שאנחנו שואלים את עצמנו מה אפשר לעשות עוד ומה אפשר לעשות אחרת, אנחנו נותנים את המודל הזה שלכם, של מעלה אדומים, כמודל מנצח. במדינת ישראל יש לנו כ-350 הרוגים, כ-100 מהם הולכי רגל. וזה התחום שאתם כילדים הולכים לתת עליו את הדעת. אז בראש ובראשונה, אני מבקש מהמפקדים היוצאים והנכנסים להיות דוגמת מופת לחבריהם בדרכים, בכל מה שקשור לשמירה לחוק, בכל מה שקשור להתנהגות נכונה של הולכי רגל. יש להולכי הרגל את הנטייה, לצערי הרב, לא להקפיד על החוקים בצורה מלאה, כנדרש, וגם התלונה הזאת מופנית לא פחות אל הילדים, יותר אל המבוגרים. מאוד חשוב להגיע לפה, מאוד חשוב שאני מדבר איתכם, מאוד חשוב מה שאתם עושים. מה שעשיתם כל השנה, 2015-2016, עשיתם עבודה נפלאה. ברוך השם, במעלה אדומים, שנה שאתם עבדתם מאוד מאוד קשה, גם בשמש, גם בחורף, לא הייתה תאונה אחת, תאונה אחת איפה שאתם עמדתם, במעבר חצייה ליעדי בתי ספר. וזה מגיע לכם תודה, מגיע לכם כפיים. אנו מסיימי כיתות ו' ששרתנו בשנת הלימודים תשע"ו כמפקדים וסגני מפקדים במשמרות הזהב, גאים ושמחים בעשייתנו שמנעת תאונות דרכים ופגיעה בתלמידים. אנו מודים לכל מי שסייעו לנו בהצלחת המשימה ובעיקר לחברינו שנסעו בעול המשמרות מדי בוקר ובכל מזג האוויר. תלמידי כיתות ה' שזכינו להיקרא לשירות כמפקדים וסגני מפקדים במשמרות הזהב, גאים ושמחים במינוי זה ומתחייבים לעשות ככל שידרש כדי למנוע תאונות דרכים ולהוביל את אחים הצעירים בבטחה לבתי הספר. אנו מודים לכם, מפקדי המשמרות וסגניהם, בשנת הלימודים הנוכחית, על מאמציכם ועל הדוגמה שנתתם לנו ומאחלים לכם הצלחה רבה בהמשך. על הילדה, כיתה א', שהיא פחדה לעבור את הכביש, ואז אמרנו לה לעבור את הכביש, והיא לא הסכימה כי היא פחדה. ואז אמרנו לה שאנחנו במשמרות הזהב, אז היא יותר תמכה עלינו, ואז היא עברה. אני רוצה להודות לכם הילדים. עשיתם עבודה נפלאה אלו שיוצאים, עשיתם עבודה נפלאה. אני כמעט בכל בוקר עובר עם האוטו ורואה את העבודה היפה שאתם עושים. אני גם עוצר ורואה את הילדים שלנו עוברים בבטחה. ולכם, לובשי החולצות הצהובות שנכנסים לתפקיד בשנה הקרובה, אני רוצה לאחל לכם הצלחה רבה. אתם עושים, אתם לא יודעים כמה ההורים דואגים כשהילדים שלהם צריכים להגיע לבד לבית הספר. וכמה ההורים מודים לכם על כך
שאתם שומרים על בטיחותם של הילדים שלהם כשהם עוברים במעברי החצייה.